לא מתניע אחרי הזה. עליזה, איפה את? מה זה? מה זה איפה היא? מה זה החושך הזה? מה זה? הנה הפנס שהבאת, הוא עובד. אללה. עליזה. עליזה, יחנת. היא יודעת מה היא רוצה, היא נעלמת לי. בא לי בחשכה. אין לי לשכוח עליה. חתיכת סתומה, מה את עושה פה? פחדתי עד כאב. איזה אישה מפגרת. איפה באה הפסקת חשמל הזאת אבל עכשיו? אלוהים יודע. אלוהים בא למקום והתגלה. הוא יודע מה הוא רוצה. תפסיק עכשיו עם האלוהים שלך. זה לא הזמן. זה לא הזמן, אני אומרת לך. אני אומרת לך, מישהו נעל את הדלת וזה לא אנחנו. אנחנו כלואים בתוך החדר הזה. אין לנו לאן להימלט. אף אחד הוא נעל את הדלת, ובטח חיים עשה סיבוב, הלך להחביס קוזינות, לא מצא. מה זה? הנה חזר לו. אלוהים! אתה שם איתי! אלוהים! ידעתי שאתה מחפש אותי. אלוהים, הנה אתה. מה קרה? מה קרה? מה עשית? אלוהים התגלה אליי. אלוהים התגלה אליי. אלוהים. עוד פעם. לא עוד הפסקת חשמל. לא עוד הפסקת חשמל. הפנס. מה הולך פה? מה את משתגעת לי? זה הזמן לצחוק? אני לא צוחקת. אני בוכה עד כאב כמו חופסה. אני לא יכולה. שהייתי קטן. היא מבטיחה לי דג. זה גאון. היא הבטיחה שאני קרא לו בילי. מה זה? בילי. אז אמא, אמרתי לה, אמא, אני יודע שהמצב קשה. לא צריך. היא אמרה לי, ניסי! נקנה לך דג ויהי אמא. אתה אמר, כוס קני לו את הדג המזדיין הזה. אז הלכנו, אני והיא. מצלמה לפה בבקשה, תודה. מצלמה לפה. הלכנו דגים. אמרתי לה, אמא, אני רוצה אותו. את זה ששוחק. אני רוצה... מה התייחסתי לסיפור? אבל זונה. זה הסיפור שלי. אני רק מנסה לעשות את זה טיפה יותר מעניין. אתה מספר אותו נורא משעמם ניסים. סליחה, התקף אפילפסיה. כוס עמק. אני פה חמוד. למעלה. אמרתי לה, שתקי כבר. שתקי. אמרתי לה, אני רוצה את הדג הזה. היא אמרה לי, יא סתום. זה אריה? אתה לא יודעים מה זה זברה. התחרדתי. היא עשתה לי ככה, לא רוצה אותו. מה קרה לה? אני נחנקת. כבוד הזמן. הזדמנות טובה. יש לך שנייה, הכל מושלם. ניסים, אני לא רוצה. הוא לא עובד, הפנס לא עובד. ניסים, זה ממש לא הזמן לסקס. תקשיבי. מישהו פונה אותנו. מנסה לדפוק אותנו. הדבר שמנסה לדפוק אותנו זה הזן שלי. ניסים. שקט. אל תדבר אליי ככה. אני רציתי בדיוק כמוך שתצא עכשיו מהדלת הזאת. אבל זה לא יכול לקרות, אתה יודע למה? כי מישהו נעל אותנו. ואתה התחלת עם הסיפורי הדגים המזדיינים שלך. מי אכפת בכלל מהדגים? דגים, שוחים בים, כולם נראים כמו... זה בילי.
בכלל היה זברה ניסים, תצא מהסרט. בילי מת באשפה. לא היה בילי ניסים. לא היה. בילי. לא היה. בילי. לא. מה זה? היה. סחרחורת. בילי. לא. היה. אני לא יכול לזוז. אני לא יכול לזוז.